קרב ששירה בכלל. נכון אמרת מאמין בעצמי, כאילו מאמין בעצמי בנקודה הזאתי? איך זה יכול לא להגיע לגאווה? זה תורה שלמה שרבנו דיבר על זה. בקי ברצון, בקי בשוב. אחד הפירושים של בקי ברצון בשוב, אז רבנו אומר, יש מטה, שלפעמים צריך לחוש בקצה הזה ולפעמים בקצה הזה. פה לאט לאט צריך ללמוד. מתי להשתמש בעצה שאני צריך לחזק את עצמי באמונה בעצמי. לא כל הזמן אנחנו צריכים... כשאדם מרגיש חלישות הדעת, שעץ הרע עכשיו מתקיף אותו, אז הוא צריך ללכת לצד הזה של להאמין בעצמך. אבל בזמנים שאדם במילא מרגיש טוב, עד הבא, עכשיו ברוך השם הולך לו טוב וזה, אז שלא, אל תסעסק על זה. הפוך, תראה את הצד של החסרון בך. ופה הנקודה העמוקה זה שבעצות, בכל העצות של רבנו, בפרט בעצה הזאת, אבל בכל העצות של רבנו, זה תמיד צריך לדעת מתי להשתמש בהם. זה לא שכל עצה תמיד צריך להשתמש בה. מדוע? כי מצבי הנפש של האדם משתנים. אז לכן רבנו אומר, אם אתה נמצא בעלייה, הפוך, תסתכל, עכשיו תעשה תשובה, תסתכל על החסרונות שלך, ואיפה אתה עדיין לא מתוקן. אם אתה נמצא בירידה, תסתכל על המעלות שלך. ואלו דברי אלוקים חיים. עוד הרב. העניין של ההשתמשות, העניין של לדעת איך להשתמש בעצות, זה נקודה מאוד מאוד חשובה. אפשר לראות את זה ממשל, ממשל גשמי, בעולם שלנו. אדם הולך בעלייה, אז הפעולה של השרירים היא פועלת באיזשהו אופן כדי להתגבר על קושי העלייה, נכון? כשאדם הולך בירידה, עכשיו, הגוף עכשיו צריך להגיב אחרת. אז לכן אם יבוא אדם וייתן עצות, עצה אחת, איך ללכת הכי נכון, זה יכול לתפוס לגבי אולי מישור, אבל זה לא, אתה מבין, בהשתנות המצבים משתנה גם אופי ההליכה. זה משל, בנמשל זה גם ככה ברוחניות. לכן העצות הם לפי המצב, העצות לפי המצב של האדם. אדם עכשיו, למשל, יש לו שמחה מאוד גדולה בלב. אז מה עכשיו, הוא יתחיל לחזק את עצמו בשמחה. סתם הוא יגיע לשיגעון. עוד יותר, שבירת הכלים בשמחה. אבל, אז לכן, הפוך, תעבוד על נקודת הצמצום. תחשוב עכשיו כמה שאתה רחוק מהשם, כמה עדיין אתה חסר. צמצם את הזה. האדם בעצבות, עכשיו הוא יתחיל לצמצם את עצמו בעצבות, הוא יורד מטה-מטה. הפוך. וזה, זה החוכמה של הצדיקים ידעו ללכת בה. ידעו ללכת. לכן רבנו אומר, מי שבקי ברצו, בקי בשוב, דרכי התשובה נפתחים לפניו. ויכול ללכת בדרכי התשובה. והבקיאות היא לדעת איך להשתמש בעצות. כי בשוב אמן צריך לדעת את עצמי. מה? בשוב אמרת בנשמה. שוב זה ירידה. שוב זה ירידה. כן, למה אני צריך לדעת את עצמי? בירידה. בנקודות טובות. בנקודות טובות? בשמחה, כן. בכל מיני בחינות, זה תלוי לפי המצב, בכל מיני בחינות. אבל תמיד זה לראות את הטוב ולהתחזק מהטוב. מבחינה של האמונה בעצמי,